אז אנחנו ננסה לרקוד בין אלה שעשו את קורס קשת, לבין אלה שלא עשו את קורס קשת, לבין אלה שהם אנשי מקצוע ואלה שהם לא אנשי מקצוע. בסדר? זה לא כל כך זה לא כל כך פשוט. אנחנו נספר לכם מה זה קשת ונספר לכם הרבה חוויות, ואני רוצה רק להגיד שני דברים בפתיחה. לגבי מה יהיה פה בשנה הבאה, טכנית, קודם כל שתדעו אינפורמציה. בשנה, אנחנו עכשיו עדיין מתקיימים קורסי קשת בארץ, קורס אחד בחדרה, קורס אחד בנתניה וקורס אחד ברחובות. אמרתי נכון, נוגה, תעזרי לי? רגע, אמרתי מה יש עכשיו. כל הקורסי קשת היום בארץ הם דרך בית הספר לשיקום פה בקריית אולו, הם נעשים בכל הארץ, בכל מקום שמתקבצת קבוצה של בין 15 ל-20 איש, אנחנו מוכנים לבוא לתת את הקורס, קריית אונו בטוב ליבה רציתי להגיד, אבל קריית אונו זה לא אישה, אז באדיבותה מוכנה לעשות את זה בכל מקום, ואנחנו נבוא לכל מקום, יש לנו מספיק מנחים לבוא לכל מקום, כמובן בתנאי שיש לפחות 15 אנשים. לגבי חיפה שאלו אותי, אנחנו נשמח לעשות את זה גם שם. הקורסים הבאים שיתקיימו יהיו יתחילו בשנה הבאה, מיד אחרי החגים, יהיו לפחות שני קורסים ספציפיים או ייחודיים לאוכלוסיית בריאות הנפש, שהם יכולים להכשיר או ללמד הורים ובני משפחה, הורים, אחאים, סבים, גם היו לי סבים, ודודים, וכל מיני מה שאתם רוצים, ובני זוג, נוגה, בזכות נוגה, אני אומרת כל מיני בני זוג, והנה כשנוגה פה שכחתי, אז כן, אז ממש כל חלקי המשפחה, תזכרו במה שיואב אומר, אז כל חלקי המשפחה, שני קורסים כאלה. אנחנו מניחים, יהיה לנו קורס, לפחות קורס אחד, אנחנו עכשיו במסע ומתן, לאוכלוסייה של הורים לילדים עם ליקויי קשב, ליקויי למידה והפרעות קשב, ואנחנו מניחים, אנחנו מקווים, יקיר לא פה לצערי, אבל אנחנו מניחים ומקווים, אנחנו יודעים שאביטל עובדת על זה, אביטל מהג'וינט, ממסע נכויות, על כך שיהיו לנו כמה קורסים גם לאוכלוסיות של נכים שונים, נגיד ככה, כל מיני נכים, אוקיי? לא, מה זה קשב וריכוז? אנחנו לא. רגע, תכף פנינה ואורלי יספרו מה כבר התקיימו וכבר... זה מה שאני רוצה להגיד לכם, כל כאלה שקיבלתם הירוקים האלה, כי כל קריית אונו ירוקה, אז כל הניירות האלה ירוקות, תיקחו, כתוב שם הכתובת. כל מי שמעוניין או חושב שיש לו מישהו שמעוניין וקשור למישהו שמעוניין ומדמיין שמישהו מעוניין ומה שאתם רוצים, שיצלצלו אלינו, שיצלצלו, אנחנו כותבים אותם ברשימה, אנחנו עובדים על זה נורא קשה, אז אנחנו נתקשר אליכם, אבל אם אתם לא בטווח הראייה שלנו, אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אז אנא, תתקשרו, ואני מקווה שנעשה את זה כמה שיותר בשבילכם ובשבילנו. לא יהיה באוניברסיטת תל אביב, לא יהיה בבר אילן ולא יהיה באוניברסיטת תל אביב, אבל יכול להיות שיהיה בבני ברק, בקריית אונו, בחיפה, בבאר שבע, ברמת אביב, איפה שאתם רוצים. אוניברסיטאות בדרך כלל לא נוהגות לזכור חדרים באוניברסיטאות אחרות. זה לא כל כך מקובל. זה יהיה לנו, תודה על השאלה, שמחה. אני זוכרת שאת אמרת לי שאנחנו עושים ילדים בריאים, איך אמרת? זוכרת את המשפט שאמרת לי בסוף? היא תיזכר והיא תספר לנו, תודה חמודה, הורים בריאים לילדים חולים. יש לנו גם קורס המשך, קורס המשך שלב ב', אנחנו נספר על זה בהמשך היום. מי שישאר ב3:30 לטקס 10 שנים במלות קשת, שיהיה טקס מאוד מרגש, ואני אשמח אם תישארו, אז שם אתם תשמעו גם על שלב ב' וגם על ההמשך. יש קשת שלב ב', אנחנו פותחים אותו כשיש מספיק נרשמים, אנחנו עשינו אותו פעמיים, ואם יהיו מספיק נרשמים, נעשה אותו שוב. להירשם. אתם רוצים שיהיה משהו? להירשם. אתם מכירים את הבדיחה על זה שרצה להרוויח בפייס והתעצבן שלא מרוויח? אז אמרו לו, לא, הוא פשוט לא קנה כרטיס פייס. אז זה, בבקשה.